שלום לכולם, אנחנו נפתור עכשיו שאלה לדוגמה מתוך המאגר של 801. אז בואו קודם נפצל את המסך. אני רוצה שאלה עם פרבולות מ-801, נלך לעמוד 3, נעשה את שאלה 26, בואו נבחר את השאלה. הנה השאלה שלנו. עכשיו אנחנו נשתמש בכלי הזה של גיאומטריה אנליטית ופרבולות. אתם יכולים להיכנס אליו גם מהסמארטפון ולשחק איתו, כולם מוזמנים. אז בואו נראה על מה השאלה מדברת. בעצם השאלה מדברת על פרבולה, שזאת המשוואה שלה, ועל ישר, שזאת המשוואה שלו. אז בואו נסתכל רגע על הפרבולה. רואים שהמקדם של ה-x בריבוע זה 2, הוא חיובי, זה אומר שכבר יכולים להגיד שהפרבולה היא מה שנקרא ישרה, שמחה, צוחקת, מבסוטה. עוד משהו שאפשר לראות מהמשוואה של הישר זה שאין לנו איבר חופשי, אין לנו מספר. יש לנו x בריבוע, יש לנו x'ים, אבל ה-c, האיבר החופשי הוא 0. בהמשך נראה שזה אומר שהיא חותכת, עובר דרך ראשית הצירים. אז בואו נסתכל רגע על הישר. הישר מופיע בצורה שאנחנו לא רגילים לעבוד איתה, כי יש לנו בצד אחד גם x'ים, גם y'ים, אנחנו רגילים לישרים מהצורה y שווה ax ועוד b. אז בואו נעשה לו קצת קוסמטיקה כדי שיהיה לנו נוח לעבוד איתו. אנחנו רוצים את 2x להעביר לצד השני, זה אומר שהוא בעצם יהיה מינוס 2x. אז y שווה מינוס 2x, מצטער על הכתב, ועוד 3. ה-3 נשאר כמו שהוא בצד ימין. זה כבר צורה של ישר שנוח לנו לעבוד איתה, סטנדרטית שאנחנו רגילים אליה. אז בואו נסרטט. קודם נכניס את הפרבולה. אמרנו שהמקדם של x בריבוע זה 2. המקדם של x זה מינוס 3. ואין לנו איבר חופשי. אז הנה הפרבולה שלנו, כמו שאמרנו, אנחנו רואים שהיא ישרה, וגם רואים שהיא עוברת דרך ראשית הצירים, וזה בגלל שאין לה איבר חופשי. עכשיו בואו נסרטט את הישר. אמרנו שזה, מי שזוכר, מינוס 2x ועוד 3. אז הנה הישר שלנו. עכשיו, מה אנחנו צריכים למצוא? סעיף ראשון, למצוא את נקודות החיתוך בין הפרבולה לישר. אז יש לנו פה פעולה של למצוא נקודות חיתוך. נבחר, נראה ואז נדבר על זה. אז אני צריך לבחור את שתי הפונקציות שלי, אני בוחר את הפרבולה ואת הישר. והנה, רואים את נקודות החיתוך, רואים שיש שתי נקודות חיתוך. זה לא חוכמה, איך אנחנו מוצאים אותם. עכשיו, לא משנה אם אני צריך למצוא נקודות חיתוך בין שני ישרים, או בין ישר ופרבולה, או בין פרבולה ופרבולה, אני משווה ביניהם, כי בעצם אני מחפש נקודות משותפות, נקודות שלשניהם יש את אותו y, בגלל זה אני משווה בין ה-y'ים. קיבלנו משוואה, עכשיו אני שם לב שיש לי פה x'ים בריבוע ו-x'ים ומספרים, זה מרגיש שזה הולך לכיוון של משוואה ריבועית. בואו נעביר את הכל לצד אחד כדי לקבל משוואה ריבועית. אז יש לנו את ה-2x בריבוע שהוא לבד, אז אנחנו לא נוגעים בו. מבחינת x'ים יש לנו פה מינוס 3x בצד שמאל, יש לנו מינוס 2x בצד ימין. כשאני מעביר את מינוס 2x הצידה זה הופך לפלוס, ואז נשאר לנו מינוס x. וגם כן ה-3, כשאני מעביר אותו מאגף ימין לאגף שמאל, הוא נהיה מינוס 3. אז קיבלנו משוואה ריבועית, נשתמש בנוסחת שורשים שאנחנו מכירים ואוהבים. המקדם של x בריבוע a זה 2, x מופיע לנו פה מינוס x, זה אומר שהמקדם של x הוא בעצם מינוס 1, והאיבר החופשי c הוא מינוס 3. את זה אנחנו מציבים בנוסחת השורשים. אנחנו צריכים לשים לב שבגלל שה-b שלנו הוא מינוס 1, אז בחלק של מינוס b זה בעצם מינוס מינוס 1, שזה הופך בהמשך פשוט ל-1, כי המינוס והמינוס מתבטלים. וגם כשיש לנו b בריבוע, זה בעצם מינוס 1 בריבוע. הריבוע הוא על כל המינוס 1. ואז מינוס 1 בריבוע בעצם הופך לנו בהמשך ל-1. עכשיו יש לנו מינוס 4ac, אז זה מינוס 4 כפול 2, כפול c שווה מינוס 3, אז זה מינוס 3. פה רואים שיש לנו מינוס מכפלה שיש במינוס, אז המינוס הזה והמינוס הזה מתבטלים, וזה יוצא פלוס בעצם. 4 כפול 2 כפול 3 נותן לנו
24. אז בעצם כל הדבר הזה נותן לנו 24. ממשיכים בחישובים, 1 ועוד 24 זה 25, שורש של 25 זה 5. עכשיו, הפתרון הראשון זה 1 ועוד 5, זה 6, חלקי 4, מקבלים 1.5. פתרון השני זה 1 פחות 5, זה מינוס 4, מינוס 4 חלקי 4, מינוס 1. אז קיבלנו את שני הפתרונות שלנו, את 1.5 ומינוס 1, אבל אנחנו מחפשים נקודות חיתוך, שזה אומר גם x וגם y. אז אנחנו יודעים ה-x'ים שלנו זה 1.5 ומינוס 1. כדי למצוא את ה-y, הכי נוח לקחת את שני ה-x'ים שקיבלנו ולהציב אותם במשוואת הישר. מה משוואת הישר שלנו? מינוס 2x ועוד 3. אז אני מציב x שווה 1.5, אז מינוס 2 כפול 1.5 ועוד 3, יוצא 0. אז הנקודה שלנו היא 1.5, 0. אותו דבר אני מציב מינוס 1, ומקבל את הנקודה השנייה, מינוס 1.5. עכשיו אנחנו יודעים איך קיבלנו את הנקודות האלה, אנחנו כבר לא צריכים לפרט את החישוב. הנה שתי הנקודות שלנו, וענינו על סעיף א'. סעיף ב' שואלים אותנו אם הישר הנתון, הישר הזה שנתנו לנו, אם הוא עולה או יורד. רואים שהוא יורד, איך אנחנו יודעים את זה? כי המקדם של x הוא מינוס 2, שזה בעצם השיפוע, ואם השיפוע הוא שלילי, זה אומר שהישר יורד. נעבור לסעיף הבא. אנחנו צריכים למצוא את תחומי העלייה והירידה של הפרבולה הנתונה, כלומר הפרבולה הזאת שנתנו לנו. אז בואו נסתכל ואז נראה איך מוצאים את זה. אם אני מטייל על הפרבולה, בעצם אני יורד, עד שנמאס לי לרדת, ויש לי נקודה פה שאני מתחיל לעלות. אוקיי, גם אם אני ממשיך לעלות לנצח, אני אעבור עוד 10 שנים, אני אבדוק את הפרבולה איפשהו כש-x שווה 2 מיליון, היא עדיין תעלה. אם אני אלך אחורה ואני אבדוק כש-x שווה מינוס מיליון, היא תרד. מה הנקודה בעצם שהפרבולה עוברת מירידה לעלייה? זה בעצם הקודקוד. אז אם אני רוצה למצוא תחומי ירידה ועלייה, אני צריך לדעת למצוא את הקודקוד. איך אני מוצא את הקודקוד? יש לנו פה בעצם פעולה, אני בוחר את הפרבולה שלנו, והנה מצאנו את הקודקוד. איך עשינו את זה? יש נוסחה למציאת קודקוד, שזה בעצם המינוס b חלקי 2a. האמת לא צריך ממש לזכור את הנוסחה הזאת, כי בעצם היא מסתתרת בתוך נוסחת שורשים. זוכרים קודם השתמשנו בנוסחת שורשים, היה לנו את זה. בעצם בתוך נוסחת שורשים מסתתר לי מינוס b חלקי 2a. אז לא צריך לזכור. אז ה-b שלנו זה מינוס 3, אז זה מינוס 3 זה 3. ה-a שלנו, המקדם של x בריבוע זה 2. אז פעמיים 2, 4, קיבלנו 3/4 או 0.75. כדי למצוא את ה-y של הפרבולה, אני מציב פשוט את ה-x, אבל באמת זה לא מעניין אותי, כי מה שאני צריך למצוא זה תחומי עלייה וירידה. ובשביל זה מספיק לי לדעת מה ה-x של הקודקוד. אז בואו נסגור את זה. בעצם אני חוזר על מה שאמרתי קודם. הפרבולה יורדת עד שהיא מגיעה לקודקוד, נכון? זאת אומרת שכל עוד x, כל עוד אני נמצא משמאל לקודקוד, כלומר כל עוד ה-x שלי הוא קטן מה-x של הקודקוד, שזה 3/4 או 0.75, נכתוב 0.75, כל עוד אני משמאל וה-x שלי קטן, היא יורדת. ומתי היא עולה? אותו דבר אבל הפוך. בעצם תחום עלייה זה מרגע שעברתי את הקודקוד, מרגע ש-x גדול מ-0.75, x גדול מ-0.75, זה תחום העלייה שלנו. אז נראה, מצאנו את תחום עלייה ירידה. עכשיו שואלים אותנו על נקודת החיתוך של הישר הנתון, הישר הזה, עם ציר ה-x. אז בעצם זו שאלה קלה, למה? כי בסעיף הראשון היינו צריכים למצוא נקודות חיתוך בין הפרבולה לישר, מצאנו את שתי הנקודות האלה, ואחת מהן היא בעצם ה-y שלה הוא 0, היא נמצאת על ציר ה-x. אז בעצם זה נקודת החיתוך של הישר עם ציר ה-x, קיבלנו את זה במתנה, תודה רבה.
נגיד שלא הייתי יודע את זה, איך בכל זאת יש לי ישר, אני רוצה למצוא את החיתוך שלו עם ציר ה-X, אני בעצם מחפש נקודה על הישר, שאם היא נמצאת על ציר ה-X, זה אומר עליה שה-Y שלה שווה ל-0. עכשיו, כדי ש-Y יהיה שווה 0, X צריך להיות שווה 1.5, הנה זה הנקודה שלנו. איך אני מוצא את זה? איך אני מחשב את זה? בעצם, אני רוצה למצוא מה X צריך להיות כש-Y יהיה שווה 0, אז אני מציב Y שווה 0 במשוואה של הישר. אוקיי, פה יש לי משוואה פשוטה, אני או מעביר את המספרים לצד שני, או מעביר את ה-X'ים, אז העברתי את המספרים, מינוס 3 שווה מינוס 2X, מחלק במינוס 2, ומקבל ש-X שווה 1.5. אז כדי ש-Y יהיה שווה 0, אני צריך להציב X שווה 1.5, ונקודת החיתוך שלנו זה 1.5, 0. והנה 1.5, 0 שלנו. כמו שאמרתי, בעצם את הנקודה הזאת 1.5, 0, קיבלנו כבר במתנה, כשחיפשנו במקרה, כשחיפשנו את החיתוך בין הישר לפרבולה. ככה זה יסתדר במקרה הזה. עכשיו שיש לנו נקודה, אנחנו יודעים מה נקודת החיתוך של הישר עם ציר ה-X, אנחנו יכולים לענות על הסעיף הבא, והוא תחום השליליות של הישר. אז בואו נסתכל על הישר, מאוד קל לראות בעיניים, תכף נראה שגם אם אני לא רואה את הישר אני יכול לדעת. מתי הישר חיובי? בעצם כל עוד הישר, ה-Y שלו הוא חיובי, כשהוא מעל ציר ה-X, מחוץ למים, מעל המים, הוא חיובי. מתי הוא נכנס למים? מתי בעצם הוא יורד מתחת לציר ה-X? בנקודת החיתוך. בעצם רק בנקודה הזאת הוא נהיה שלילי. עכשיו מה שאלו אותנו על תחום שליליות, אז מתי הישר נהיה שלילי? ברגע שאנחנו עוברים את נקודת החיתוך. מה ה-X של נקודת החיתוך הזאת? 1.5. אז זה אומר בעצם כש-X הוא אחרי 1.5, כשהוא גדול מ-1.5, אז הישר הוא שלילי. וזהו, סיימנו לענות על השאלה. כמו שאמרתי, אתם מוזמנים להיכנס לאתר, גם מהפלאפון, זה אמור לעבוד טוב בכל הפלאפונים, להשתמש בכלי הזה. ותודה רבה.